בית הספר למצוינות. הינו פרויקט משותף לעיריית אקו, מחלקת הרווחה החינוכית במנהל החינוך, המכללה האקדמית גליל מערבי, ומשרד החינוך, אגף שחר. לצלם בצורה הכי טובה שאפשר, אם זה בהנדסת מזון, אז להכין את הדבר בצורה הכי מושלמת שרק אפשר לעשות, לשאוף להיות מצוינים. מכללה האקדמית גליל מערבי, שותפי היקרים בעיריית אקו, מפעילים את התוכנית שבית הספר למצוינות ומנהיגות, וגם השנה מכשירה את דור המנהיגים של העתיד בעיר אקו. אני מזמינה אתכם לחוויה האקדמית המחבקת אצלנו, ולשנה מוצלחת. אנחנו לומדים מנהיגות מתגמרת, מנהיגות מהצוות, יחסי גומלין, כל מיני דברים שבאמת יכולים לעזור, להיות מנהיג. קורס צמחי מרפא, אז לקחנו סבון, גירדנו אותו בפומפייה, ואז שמנו לו מים ויצקנו אותו ל... השפרת הזאת מורכבת מעלים. אני לקחתי נורה. נורה היא נותנת אור. אור, קרינה. איך קרינה משפיעה על העלים האלה? תסתכלו מה אני עושה. מתכווזים! מה הם מתחילים לעשות? מתכווזים! איך עכשיו התחילו חלקיקים שלנו? מה הם עושים? זזים מהר יותר. שבר לא תזוזה, מה זה אומר? שבר שהעצם נשברה והעצם לא זזה. לומדים את פני המצלמה, מפני הצילום עצמו, ומעבר לזה מקבלים גם יסודות של פרזנטציה, יסודות של הבנה. ברגע שהכנסתי את ההשתקפות שרואים את זה פה, ההשתקפות הופכת למעשה בונה את התמונה ביחד. שלום. אני נהנה מאוד במכללה. אני לומד פה במכללה בקורס מחשבים את התוכנה סקצ'אפ. סקצ'אפ זה אומר שהם בונים בניינים קצת ממדיים. זה ממש עדיין, כי זה על המחשב. אני הכנתי סרטונים, ובהם גם הוספתי כמה צלילי מוזיקה ברקע. ואותם העליתי ליוטיוב. הסרטונים צפו הכיתה שלי ונורא נהנו. עשינו מצגות וסרטונים ותמונות ועבדנו בפוטושופ. עכשיו אמרנו שלדיונות יש נוצה. יש לנו כאן את העין, החלק הזה, שימו לב, יש לו כאן עין אחת, ואת הזרועות. בסופו של דבר, המסקנה מכל הדברים שדיברנו עליהם, גם סימנות תקשורת, גם סוגי מנהיגות, כל הדברים האלה והחידון שעשינו. אם עכשיו יש פריט שהרבה אנשים רוצים לקנות אותו, מה יקרה למחיר שלו? יעלה, יפה. מוצרים האלה נקרא מוצרי יסוד. אתם יכולים להקים אפילו עיר ומדינה. מסכם את זה כך, אתם פשוט מנהיגים. אז אם אתם רוצים להגיע למטרה, זה הזמן שלכם עכשיו. בואו ללמוד בכיף בקורס מצוינות.